לנגן לפניכם ריקודים של קלזמרים מלפני דורי דורי דורות. אנחנו נתחיל ואנחנו נסביר כל ניגון וכל ריקוד שאנחנו נגן. קודם נתחיל עם שיר ידוע מלפני הרבה שנים, לחתונה הלכתי. ואחרי שמגיעים לחתונה, מה מוצאים שם? שתי המחותנות ברוגז אחת עם השנייה. אז מה צריך לעשות כדי להשלים? קודם כל לנגן את הברויגסטנס, את ריקוד הברוגז, ואחר כך בסוף הברויגסטנס שתי המחותנות משלימות זו עם זו ורוקדות ביחד את המחתנסטנס, את ריקוד המחותנות. ונתחיל שוב עם הברויגסטנס. השמחה הכי גדולה, מוזיקה טאנס. המוזיקה היא הבת הקטנה האחרונה להתחתן במשפחה, וההורים כל כך שמחים שיש ריקוד מיוחד, ריקוד המוזיקה, והאימא של הכלה מגרשת אותה מהבית עם מטאטא. אז ממש יש ריקוד מוזיקה, ועדיין אנחנו זוכים לנגן את זה מפעם לפעם. אתם מכירים את זה? זה לא יום הולדת, זה מזיק אותך.
ביחד, פאץ' טאנס. מה זה פאץ' טאנס? לא פאץ' בפנים, אלא מחיאות כפיים. ואנחנו מזמינים אתכם למחוא כפיים שלוש פעמים לפי הקצב של ריקוד הפאץ'. לקראת סיום של התוכנית שלנו, אנחנו חוזרים לניגוני לב, ואנחנו רוצים, אני רק רוצה להגיד עוד מילה בקשר לקדושה שבריקוד. מקודם דיברנו על הקדושה של הניגון. מה עם הריקוד? החסידים אומרים שלריקוד יש קדושה. מה הקדושה של הריקוד? בריקוד הבן אדם מנסה להתרומם מעל הגשמיות אל הרוחניות, ואז הם רוקדים במעגל. זה מראה את ההמשכיות, וזה גם מראה על השוויוניות של בין בני אדם, שכולם באותו מרחק מהמרכז. ואז כולם גם אוחזים ידיים. למה? בגלל שהם רוצים לעזור אחד לשני להגיע מעלה-מעלה, כמו אותם מטפסי הרים שהם מחזיקים אחד את השני, שאם אחד נופל, השני מחזיק אותו שהוא לא ייפול. ואנחנו לקראת סיום מנגנים עוד שלושה ניגונים של שלושה ריקודים של גרגורי לב, ניגוני לב, ריקודי לב. ישנם מקצבים מוזיקליים רק בקלייזמר. אבל קלייזמר יש לו גם דבר מיוחד. בקלייזמר יש כי זו תנועה של הנפש היהודית, מוזיקת נשמה יהודית. היא מגיעה לדרגה מסוימת, היא שמחה, אבל אף פעם לא הרבה מנוחות, תמיד שואפת להגיע גבוה יותר. נתחיל עם ניגון קדוש במיוחד, כי אני אתה ועוד רגע, אלוקיי ומודיקה. אחר כך אני גם אחרת.